שלום. תערוכת פרויקטי הגמר נועדה ללמד את הסטודנטים שלנו שלא הפתרון ההנדסי לפעמים קובע, אלא צורת השכנוע והמחירה של הפרויקט הזה. ולכן אנחנו כאן מלמדים אותם איך להציג פרויקט, איך לייצג אותו בעזרת פוסטרים, ואיך להסביר את החלופות שהם שקלו בזמן הפרויקט. הסתיימו להן 4 שנים באפקה, ובסך הכל צברנו כאן הרבה מאוד חוויות טובות, רעות וקשות. הרבה שעות בעייתיות בלילה והרבה עבודה. אני פשוט גם לא ישנתי בלילות, כאילו אני גר בצפון, אז ככה שהייתי קם ב5 בבוקר, עולה לרכבת, עובד פה בקריה בתל אביב, מסיים יום עבודה שלם, הולך ללימודים, לומד עד 11, חוזר הביתה ב1 בלילה, יושן 4 שעות, קם בבוקר עם אחורת, וככה 4 שנים. 4 שנים בזמן שכל החברים שלי יצאו ונהנו והיו בחול בדרום אמריקה, ואני ישבתי ולמדתי למבחנים ופתרתי שיעורי בית לתוך הלילה ועבודות ופרויקטים. בסופו של דבר זה משתלם. אני כבר עם 2 ילדים באמצע התואר, התחתנתי ונולדה לי ילדה ועכשיו ילד שני. מאוד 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 נהניתי מהלימודים. החוויה במכללה היא נורא טובה. טובה במובן של האנשים, שאיתם אנחנו עושים את התואר, כל 4 שנים, כל החבר'ה, גם בגלל הפילוג בנים בנות, אבל גם בגלל העניין, גם בגלל שהאנשים ממש... מצד אחד זה מאוד כיף להיות סטודנטית יחידה בין הרבה בנים, כי הם מטפלים בך ודואגים לך. מצד שני, את צריכה מצפים מאישה להיות כזה, גם שתדע וגם שתשקיע וכולי וכולי. כמות הבנות יחסית לכמות הבנים היא כמובן מועטה יותר, אבל הלימודים באופן כללי הם עמוסים, אבל הם מאוד מאתגרים ויש הרבה קורסים מעניינים. חשבתי שאני יודע לא מעט על פיזיקה ומתמטיקה, מסתבר שלמדתי פה המון, המרצים מעולים, המנחה שלי לפרויקט פשוט מושלמת. חלום אמיתי, להיות מאושר. זה נראה לי הדבר הכי חשוב, לעשות מה שאני אוהב, לקום בבוקר עם חיוך, ושיהיה גם תעשייה וניהול בפנים, אני מאוד אשמח.